זה? לילה. די פתוחה, כנסי. זה עבד? נראה צדק? אני לא יודע. קרקי הלכה להביא את הסיגנה, ידע לא חזרה. מה? ולמה היא מתעכבת? נראה לי שעולה לו החום. לוק, יש לו הזלות. איך לא רואה לו את החום? תבדוק אם יש לימון וג'ינג'ר, אני אנסה לתת לו לשתות קצת. בטוח. היי, למה לא באת לגנרטור? היה אחלה הופעות. היי, רומי. היי. היי, מה קורה? לא ראיתי אותך. שלומך? בסדר. חשבתי שאנחנו בריב, לא, לא. לוק הסביר לי כל מה שהיה והבנתי שיצאתי לפגישה. הבנתי. מה קרה לדקל? הוא לא מרגיש טוב, יש לו שפעת. אני יכולה לעזור במשהו? הכל בסדר. אוקיי. טוב, אז נתראה אחר כך. ביי. ביי. מה קרקי מתעכבת?